בואו נדבר על בלייד, צייד הערפדים של מארוול. איפה הוא מופיע? מה הקטע שלו? ואיך הוא הולך להיכנס ליקום הקולנועי של מארוול? כל הפרטים בסרטון. המשפט הבא הולך להכיל ספוילר לנצחיים. אז אם עדיין לא צפיתם בסרט, קחו איזה 20 שניות קדימה ואז תחזרו לסרטון. בסוף סצנת האפטר קרדיט השנייה של הסרט נצחיים, אנחנו רואים את דיין ויטמן מחזיק חרב שהופכת אותו לבלק נייט. ואז אנחנו שומעים דמות ברקע ששואלת "Are you ready for this?" וקיבלנו אישור רשמי מהבמאית שזה אכן בלייד. אז מה הסיפור של בלייד? בלייד הופיע לראשונה בחוברת The Tomb of Dracula מספר 10 בשנת 1973. הוא נולד בבית בושת, ולכאורה אימא שלו מתה במהלך הלידה. אבל למעשה מה שקרה זה שהערפד הרג אותו, ולכן בלייד קיבל חלק מהכוחות של הערפד, מה שהפך אותו לחצי ערפד וחצי צייד ערפדים. השם של בלייד למעשה הוא אריק ברוקס, והוא קיבל את השם בלייד בגלל שהוא ממש ממש טוב עם חרבות. מי שגידל את אריק ברוקס בפועל היה בחור בשם ג'מאל אפארי, שהיה סוג של דמות אב בשבילו, וגם הפך אותו להיות המתנקש הקטלני שהוא היום. בלייד עבר גם הכשרה על ידי סטי, כי אין כמו דמויות אב שהם בעצם אנשים רצחניים. הנבל הכי גדול של בלייד הוא כמובן דרקולה. הוא ניסה להרוג אותו המון פעמים, והוא ערפד, אז זה אומר משהו. בשלב מסוים הוא אפילו הצליח להרוג את דרקולה, וכמה שנים אחר כך הבן של דרקולה התחיל להשתלט שם על כל העניינים. אז כמה חבר'ה מהאקסמן רצו להקים לתחיית דרקולה כדי שיהרוג את הבן שלו, ואז בתגובה לזה בלייד אמר, אתה לא מקים לתחיית היטלר כדי שישמיד את סדאם חוסיין. אבל לאורך השנים הוא נפגש עם המון המון גיבורים אחרים. הוא נפגש עם ספיידרמן, עם וואס, היה חלק מהאבנג'רס ואפילו חלק מה-MI13. אבל בגדול אחרי כמה אירועים טראומטיים, הוא די החליט ללכת סולו. זה קרה אחרי שהערפדים אחרים הרגו את כל שאר ציידי הערפדים החברים האחרים שלו. מאז הוא כזה בדס קשוח שעושה הכל לבד. באיזשהו שלב הוא גם נפגש עם מורביוס. מי שלא מכיר את מורביוס אני אעשה גם עליו סרטון כנראה, אבל בקטנה מה שאתם צריכים לדעת זה שמורביוס הוא גם סוג של ערפד. בכל מקרה, בלייד נלחם במורביוס, מורביוס נשך את בלייד, ואז בלייד קיבל כוחות. איך זה עבד? אין לי מושג. אבל הכל יכול לקרות בקומיקס של מארוול. אז מה היכולות של בלייד? בגדול הוא חצי ערפד, אז יש לו כל מיני יכולות. הוא כן יכול ללכת ביום. הוא ממש ממש טוב באמנויות לחימה. הוא ממש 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 טוב עם להבים. בגדול הוא גוד אולד צייד ערפדים שהוא גם קצת ערפד. ועכשיו לשאלה החשובה באמת. איך לעזאזל הוא משתלב ביקום הקולנועי של מארוול? והאמת שזו שאלה טובה שאני לא בטוחה אם יש לי תשובה עליה. בלייד הופיע כבר בעבר בסרטים משלו. הוא שוחק בעבר על ידי וסלי סנייפס, ולמעשה זה היה הסרט הראשון של אולפני מארוול. עכשיו הוא שעה רשמית שהולך לצאת סרט על בלייד בכיכובו של מארשל העלי. שזה קצת מוזר, כי מארשל העלי כבר שיחק ביקום הקולנועי של מארוול. הוא שיחק את קוטן מאוף בסדרה לוק קייג'. אולי קוטן מאוף הוא וריאנט של בלייד, או שפשוט למארוול לא אכפת משום דבר שהם עשו בנטפליקס, והם שמים פס על הדפנדר. אף על פי שאם בלייד קיבל הכשרה מיסטיק, לא אמור להתחבר כל העניין הזה? הכשרה מיסטיק. באופן כללי קצת לא ברור לי כל הכיוון הזה שמארוול לוקחים. עם כל אל-טבעי וימי הביניים, ועכשיו גם ערפדים, זה קצת מרגיש שהם מושכים להמון המון כיוונים שונים בו זמנית, ואני באמת תוהה אם זה הולך להשתלם להם. בקיצור, הסיפור של בלייד מגניב, אבל באמת שאין לי מושג איך הוא הולך להשתלב ביקום הקולנועי של מארוול. בעיניי זה יותר מתאים לסדרות או לסרטי סולו שעומדים בפני עצמם. כאילו באמת, כל הממבו ג'מבו ערפדים האלה, מה אנחנו בדמדומים? זה כל כך 2012. אם אהבתם את הסרטון, מוזמנים לעשות לו לייק. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, ותכתבו לי בתגובות על איזה עוד דמויות הייתם רוצים שאני אדבר. נתראה בסרטון הבא.